אדון דורון, מה יש לך להגיד לאח הגדול? לאח השוטה. לאח השוטה. לאח השוטה. לאח השוטה, אני רוצה להגיד כזה דבר. שפלנץ, תינופת של בן אדם. גועל נפש. גועל נפש. גועל נפש. שפלנץ. מה יש לך להגיד כתגובה להחמות הקצות האלה? לאח השוטה. קיק ובאס. קיק דה באס. אוקיי. יהיה תכף טירוף, אחי, הולך להיות פה טירוף. מי זה? לאח שוטה. הולך להיות טירוף. לאח השוטה. אתם רואים? זאת הרחבה שלנו. שעוד כמה שעות הולך להיות פה כל כך הרבה בלגן. הולך להיות מה זה כיף. הולך להיות קונספציה במיטבה. דם אש, תמרות, חשמל, עונג קוגניטיבי, מסיבי, אינטנסיבי. צריך לי משהו להגיד. כן. אני מצטער בשביל מי שהולך לראות את זה, שיהיה איזה שתי דקות של זוני שכל, לפני שהסרטון הרשמי... לפני שהדבר המעניין של המסיבה הולך להתחיל. זה גולדברג השם. זה גולדברג השם. If you are obsessive compulsive, press 1 repeatedly. If you are codependent, ask someone to press 2 for you. If you have multiple personalities, press 3, 4, 5, 6. If you are paranoid, you know what you are and what you want. Stay on the line and we'll trace your call. If you're delusional, press 7 and your call will be transferred to the mothership.
קנצ'ן! יואו! מה יש לך להגיד לשוטה הגדול? שאני ממש ממש אוהבת את כל ההשתתות הגדולה הזאת, ואם יש משהו שגורם לי לצאת מהבית זה השתתות! כיף פה! המסיבות הכי כיפיות בעולם! חזק ברמקולים בין 2 ל-4 כי אמא יושנת.